הטבלה הזאת שיש בכם פעם אחת בתורה בית מכפלה, כן? זה הבית שהם הרבה מריבות עליו, וכמובן שכל זה תלוי בעם ישראל, כל היד בני ישראל, אז מה שהשם לוקח נותן לך, כן? ללא ספק זה מגיע לבני ישראל, בני ישראל, אבל יש תנאים, על פי הדברים האלה קראתי את חברית את ישראל, ביום השביעי מקרא קודש, יהיה לכם כל מלאכה, איך את העבודה לא תעשו, כן, בתנא קאילה, כיוון שמקום בית המכפלה, כמערת המכפלה, כיוון היא האדמה, הארץ ששייכת לישראל, אבל יש לנו מצד שני קורח, דתן ואבירם, ואלה שנלחמים נגד, לצערנו, אם חס ישראל יעברו על השבת, יחללו שבת, והברית בין ישראל והקדוש ברוך הוא תופר, חס ושלום, אז סכנה גדולה. אם כן, ניתן השם באמת שנבין את הדברים, נעשה תשובה, ואז נזכה לא רק בית אחד, בית מכפלה, הרבה בתי מכפלה.